אז ערב טוב לכולם, אני מתנצל מראש, אני בשבע, שבע וחמישה אצטרך לרדת מהשיחה, יש לי שיחה אחרת במקביל, אבל אנחנו, אני בטוח ש... אם השיחה תימשך, אני בטוח שיתמר במאה אחוז סומך עליו. אז אנחנו נסביר לכם מה עשינו בהקשר של ה-speech recognition, השתמשנו ב-CNN, ב-Convolutional Neural Networks. אז כמובן, speech recognition זה תחום מאוד חם כרגע, עם כל ה-personal assistants, ואנחנו ניסינו לראות איך ה-CNN יכול לכל פול, אפילו של המשתמש ב-CNN, לא בקונטקסט של image recognition, אבל של sound recognition, כמובן שאנחנו איכשהו צריכים להפוך את ה-sound, הספיץ' שאנחנו צריכים להפוך אותו לתמונה, ובזכות זה אנחנו כן יכולים להשתמש ב-CNN. כדי להפוך את הסאונד לתמונה, יש טכניקות בתעשייה. אחד מהם שהכי משתמשים בה, זה להשתמש ב-MFCC, מה שנקרא Male Frequency Septal Coefficient, טכניקה שצריכה, כדי להבין אותה, די בסיס, די מתמטי, אנחנו לא עשינו PhD בנושא הזה, אבל די ניסינו להבין מה כל התהליך, כי זה היה חשוב גם כדי לדעת על איזה פרמטר ואיזה היפר פרמטר אפשר היה לשחק עם המודל. אנחנו השתמשנו בדאטה סט שמצאנו בקייגל, FSSD, מה שנקרא FSSD, שכולל 1,500 ריקורדים של דיג'יט, אוקיי? אז יש בדאטה סט שלושה ספיקרים, שני אמריקאים ואחד צרפתי עם המבטא המיוחד שלו, וכל אחד אומר את עשרת הדיג'יטים 50 פעמים, וזה הדאטה סט שאיתו אנחנו ניסינו לשחק. אנחנו התחלנו כבייסליין ממודל שמצאנו בקייגל, וניסינו לשפר את התוצאות. אז בגדול, נגיד האתגר שאיתו אנחנו התמודדנו, זה לקחת את ה-dot wave representation, ולהפוך אותו לתמונה על בסיס ה-MFCC, ה-Male Frequency Spectral Coefficient. אז אם אתם מסתכלים על סמפל שהוצאנו מהדאטה, בצד השמאלי, אתם רואים את האנבלופ של הסאונד, אוקיי? לקחנו פה סמפלים של אחד, דיג'יט אחד, שניים, כדי לראות את ההבדל בין אחד, זה שתי השורות הראשונות, וסמפלים של שתיים, שתי השורות התחתונות. אתם כבר רואים את ההבדל באנבלופ של הסאונד, אוקיי, שאנחנו רואים אמפליטוד על בסיס הזמן, על ציר הזמן, וגם רואים שבין שני הספיקרים, העמודים הראשונים, שבין הספיקרים האמריקאי לבין הספיקר הצרפתי, יש הבדל שויזואלית רואים אותו באמת, אוקיי? כנראה שהצרפתי מוסיף רעש וחוט עדין. ואנחנו רוצים להפוך את זה ל-MFCC, אוקיי? שהרפרזנטציה שאני מראה, שאנחנו מראים בצד הימני, זה רפרזנטציה די ידועה בתעשייה, די שימושית בעולם של מוזיקה וטיווי, סליחה, וספיץ', אוקיי? ובעצם היתרון של הרפרזנטציה הזו, שהיא בעצם מתמקדת על הספקטרל אנבלופ, על העיקר, עיקרו של הסאונד, ומשאירה בצד את ה-finer special spectral structure. אז איך עושים את זה? זה הסלייד הבא. יש כל מיני טרנספורמציות שצריך לעשות, אוקיי? ואנחנו השתמשנו לעשות את זה, אז הפאקג' הזה, הפייתון פאקג' שנקרא לי ברוזה, די עושה את זה באופן די אוטומטי, אוקיי? ואנחנו עברנו בכל זאת על כל השלבים שיש בתוך הטרנספורמציה הזאת. אוקיי, אנחנו קודם כל הופכים מ-the time domain, time representation של הסאונד, ל-frequency domain, אוקיי? בזכות הפוריה טרנספורם, כמובן. אוקיי, אז
אנחנו, זה הופך אותו לעופרת אסון לאיזשהו ספקטרוגרם, אוקיי? והשלב הבא זה להפוך את הרפרזנטציה הזאת למשהו שהוא perceptually relevant. האוזן האנושית בעצם לא שומעת באופן ליניארית, שומעת באופן לוגריתמית, אוקיי? הבדל בין frequencies בפרקונסי בנד שהוא יותר נמוך, לא נשמע אותו דבר מאשר בפרקונסי שהוא יותר גבוה, אוקיי? אז פה אנחנו הופכים קודם כל לדסיבלים, שזה סוג של לוגריתמים, ועל זה אנחנו מעבירים את הפילטר בנק, מל פילטר בנק, אוקיי? שהוא בעצם איזושהי טרנספורמציה הזאת, שבעצם נותן את הפרספציה הזו שעכשיו, audible perception שעכשיו תיארתי, אוקיי? ומזה אנחנו עושים את ה-inverse transform, בעצם inverse cosine transform, פרויט טרנספור בסופו של דבר, ומוציאים מהספקטרוגרם הזה את הספקטרל אנבלופ, את העיקר של הסאונד, ומשאירים את הפיינר סטרקצ'ר, וזה מה שנקרא המל פרקונסי ספקטרל קואפישנט, אוקיי? זה קואפישנט שמראים את העיקרו של הסאונד, אוקיי? וזה התמונה בעצם שאתם רואים בצד הימני שאיתו, שנהיה האינפוט שלנו לרשת. איתמר, תוכה. אז ככה, אנחנו בגדול עבדנו בתצורה של מודל ריוויו, כלומר, לקחנו מודל קיים שהפיק נתונים מסוימים, בחנו את הפרמטרים שלו, ניסינו לשחק, להבין למה הדברים בוצעו כמו שהם בוצעו, והאם היה באמת היה צורך לבצע את כל הדברים שבוצעו. אז להלן מבנה הרשת כפי שהתחלנו איתה, כלומר שיש לנו פה שלושה ליירים של convolution דו-מימדית, inversion normalization בגדלים מסוימים, כאשר מכיוון שהלכנו יותר סטייל טרנספר לרנינג, שבעיקר מה שמתעסקים איתו זה עם הדנס ליירס של לאחר מכן, אז מרשת קולומוציונית עצמה לא שיחקנו יותר מדי. הפרמטרים מסומנים באדום זה הפרמטרים ששיחקנו איתם, זה בעצם המקס פולינג, כלומר ההגדלה של הפיצ'רים לאחר הרשת הקולומוציונית, הדרופ אאוט, הפלטינג, הדנס, דבר שנגיד שנורא הפתיע אותנו, זה העובדה שיש שני רשתות נוירונים fully connected לאחר רשת קולומוציונית. אז למשל, אחד הדברים שעשינו זה להוריד את הרשת השנייה לחלוטין. וזה בגדול, אז זה בגדול איך המודל בא בנוי ואיך פרמטרים ששחקנו איתם. כאשר לאחר בגריד סרצ'ינג ופיקלינג והמון המון שטויות, פחות או יותר, אלה הפרמטרים שהתחלנו איתם לעומת הפרמטרים שסיימנו איתם, כאשר ההבדלים העיקריים שאנחנו רואים זה א', שהאוגמנטציה פה היא באמת נורא נורא קריטית, ואנחנו גם נדבר עליה בסוף, כשנגיע לדובר הצרפתי ללמוד הדוברים האמריקאים, אבל עובדה, זה שהורדנו את הסאונד רייט, בעצם ביצענו סוג של סאב-סמפלינג, שיפר את המודל, ההורדה של הרשת נוירונים השנייה לחלוטין, שיפר משמעותית גם את המודל, וגם מבחינת זיכרון. איתמר, מה זה רשימת הפרמטרים שאני רואה עכשיו? שאנחנו רואים עכשיו? בגדול זה מחולק לשניים לפי ה... זה רשימה שאתם יצרתם? כן. אתם בניתם את זה כאיזשהו פייפליין גדול, שזאת רשימת ההיפר פרמטרים שהוא מקבל? כן, כן. בגדול פשוט לקחנו את הפרמטרים, שוב, עבדנו בסטייל של מודל ריוויו, אז לקחנו בעיקר את הפרמטרים שהמודל המקורי החליט לשחק איתם, גם מבחינת הפרי-פרוססינג וגם מבחינת הרשת נוירוני. אז מה שאני אנסה להגיד זה שיש פה היפר פרמטרים שלא קשורים למודל שלכם. יש פה היפר פרמטרים שקשורים לפייפליין, לפרפרוססינג. כן, כן, אז שיחקנו עם שני, מכיוון שאנחנו מכירים בעובדה שהפרפרוססינג זה לרוב החלק הכי חשוב שיש בבניית המודל, כאילו, אני חושב שיש גבול לכמה שאפשר לשחק עם מודלים מתמטיים על נתונים מסוימים, ו-
ולפעמים העבודה על הנתונים עצמה, על ה-X'ים עצמה, היא ה-Rate Determining Step במקרה הזה, אז בחרנו כמובן להסתכל גם על, על הפרמטרים האלה. אז כמו שאמרתי קודם, אז אחד הממצאים העיקריים שלנו זה היה שההורדה של הרשת נוירונים השנייה הייתה לא רק שיפרה את המודל מבחינת ביצועים, אלא גם שיפרה אותו משמעותית מבחינת זיכרון, מכיוון שאפליקציות של speech recognition, יש להם לא מעט אפליקציות מוביליות, כלומר שנמצא על הטלפון הנייד, ולכן זיכרון פה הוא נורא, נורא חשוב. והעובדה שאם אנחנו רואים ב-trainable parameters, בפרמטר של המודל, הצלחנו להוריד בערך ב-60% את ה... לצמצם ל-60%, אז הורדנו 40% מהפרמטרים של המודל, שמבחינת זיכרון זה משמעותי מאוד. וכמו שאנחנו רואים, אוקיי, מצד ימין זה ה-optimized result, אוקיי, ומצד שמאל זה ה-original. אז בעוד שהמודל המקורי, אוקיי, אמנם היה לו ביצועים גבוהים יחסית, בוא נקרא לזה 94 accuracy, התקשה מאוד עם שתי ספרות, עם הספרה 2 ו-3. המודל שלנו, לא רק שהוא גם, שוב, מזכיר, פחות פרמטרים, פחות מקום, מגיע לביצועים הרבה יותר טובים, וגם כבר פחות רגיש לספרות 2 ו-3, שזה מבחינתנו היה השיפור המרכזי פה, להוריד את הרגישות ובעצם שיפור את השיפור המודל באופן הכללי. רואים את זה גם מבחינת כמה המודל מתכנס מהר יותר, אם מסתכלים נגיד על הקו הירוק מול הקו הכחול, אוקיי, אז זה מודל, האופטימייז מודל שזה הגיוני, כי יש לו פחות פרמטרים מתכנס מהר יותר, אוקיי, ובצורה טובה יותר. עדיין קיימים רעש, אוקיי, כל הקפיצות והספייקים שיש לנו בגרף הכתום מול הגרף האדום, מצביע באמת שעדיין צריך לבצע פה איזשהו fine-tuning של ה-learning rate ושל ה-batch size, אוקיי? על מנת באמת להגיע לאיזשהו גרדיאנט טיפה יותר מעודן. אז זה נגיד ב-future work, אחד הדברים שאנחנו היינו רואים נכון לבצע במקרה הזה. דבר נוסף שביצענו, לא צירפנו אותו למצגת, כי ככל שהתעסקנו בו יותר הבנו כמה זה עצום, ובעצם באמת רצינו לבדוק את ההשפעה של הדובר הצרפתי אל מול הדוברים האמריקאים, אז לקחנו את המודל האופטימייז שלנו, ובעצם הרצנו בתור טריין רק את הדוברים האמריקאים, ובתור טסט את הדובר הצרפתי. התוצאות כמובן היו נמוכות מאוד, בקטע של מודל שמגיע לאוברפיטינג נורא מהר, אחרי 20 איפוקים כבר אין מה לדבר על המודל הזה, אין מה לאמן אותו יותר, ובטסט מוציא accuracy של 25%, שזה, לעומת המספרים שראינו עד עכשיו, זה מספר מאוד מאוד נמוך. ולכן גם, זה מה שהיינו ממליצים בנוסף, לבצע הלאה, או משהו שאנחנו היינו עושים בהמשך, זה בעצם לעבוד על האוגמנטציה. כלומר, המודל הבא שאני הייתי מבצע פה, או שאנחנו מבצעים פה, זה בעצם לנסות להבין מה הטרנספורמציה במבטא. כלומר, איך אני יכול להעביר מבטא אמריקאי למבטא הצרפתי או לכל מבטא אחר, על מנת שאני אוכל לאמן את המודל שלי רק על המבטא האמריקאי למשל, ואז פשוט לבצע את כל האוגמנטציות המתאימות, על מנת ליצור את המודל הנכון, בעצם לעשות לו להגדיל את החסינות שלו. אז זה למשל משהו שהוא מסתבר משהו שהוא נורא נורא קריטי פה, האוגמנטציה וההתחשבות במבטא של הדיבור. אבל אתה אומר שכשאימנתם את זה עם כולם ביחד, אז זה כן עבד טוב. זאת אומרת שאפשר להתגבר על זה אם אתה עושה טריינינג דאטה מספיק מגוון. נכון, אבל זה משהו שהוא אני חושב שזה משהו שהוא נורא כללי. השאלה אם אתה רוצה ללמוד מקרים, האם אתה רוצה ללמוד עכשיו אנגלית, צרפתי, בריטי, אוקיי? או שאתה רוצה ללמוד מה הכלל. האם אתה רוצה לנסות עכשיו להבין מה כל פעם שאתה משנה מבטא, מה הרכיבים הקריטיים
ובעצם לנסות למרכז אותם ולנסות לגרום למודל שלך להיות יותר חסין לשינויים האלה באוגמנטציה. זה נכון, כאילו, אחד הדברים שתמיד למדתי שהם נכונים, זה שכל שמוספים יותר נתונים למודל, המודל נהיה יותר חכם בסופו של דבר. אבל השאלה כאילו, איך אתה עושה את זה? ואני חושב שהעניין הזה של האוגמנטציה פה הוא נורא קריטי. מהבחינה הזאת, שאתה לא לומד רק מקרים ספציפיים כל פעם, מוסיף עוד מכתב ועוד מכתב, יכול להיות, לא יודע, הנה, לדוגמה סין, שיש להם פה, אמנם סין זו שפה אחת, אבל יש פה 50 ניבים שונים בערך, וללמוד עכשיו את המבטא של כל מחוז, זה נשמע לי עבודת נמלים. אז השאלה אם אתה לומד עכשיו מה העיקרים שאתה צריך כל פעם לשנות, או מה שאתה לומד כל פעם מקרים שונים. אלה, יש לך משהו להוסיף? לא, זה בהחלט, בוא נגיד, כיוון שהיה מעניין, אם היה לנו יותר זמן אולי, והפרויקט הבא ביחד, אני לא יודע, אבל גם כיוון שחשבנו עליו, זה גם אולי לחזור לפורמט יותר רו של הדאטה, כי פה אנחנו עושים הרבה טרנספורמציה בסופו של דבר, ה-MFCC הוא פורמט שמפשט הרבה את הדאטה, אבל גם ראינו שאולי בשיטות הכי מתקדמות יש אפילו אולי נטייה להשתמש בפורמט יותר רו, שלב לפני ה-MFCC טרנספורמציה, אז שלב של המייל ספקטרוגרם, זה אולי גם היה כיוון שמעניין היה אולי לבדוק איך ישפיע על המודל. בוא נגיד ש... גם דיברנו על אותו אנקודר, אני לא יודע אם אתה רוצה להגיד על זה, איתמר, אנחנו לא הספקנו להגיע לזה, אלון הציע, אנחנו נשחק עם זה, אבל... אני חושב שהיינו רוצים להשקיע את זה בפרויקט הזה יותר, אבל באמת שתרוצים, פשוט לא מצאנו את הזמן הנכון ו... כולנו היינו רוצים להשקיע בפרויקטים יותר, ואין מה לעשות. בשביל זה יש תאריכי סיום. אין מה לעשות. אנחנו, זהו, אז זאת הייתה הצגה? כן. אוקיי, אז פותחים מיקרופונים, ועוד 3, 2, 1. אוקיי, אז מצוין, עבודה יפה. כמה הערות. איתמר, אתה סובל מאותה בעיה דומה לשל אחיקר, אתה סתם מדבר על דברים בלי שאתה סגור על איך אתה תסיים את המשפט. לא צריך כל דבר להסביר, חלק מהדברים אנחנו פשוט באמת, כאילו, אתה יודע, הם פשוט קורים, אנחנו עושים אותם כי ככה. אני כמובן צוחק, אבל כאילו לא צריך כל כך להתבחבש בדברים שלא עשינו, לא עבד, או היה אפשר לעשות גם ככה. בסוף עשינו משהו וזאת העבודה שלנו והיא טובה, לא עבודה טובה. טוב, אז הערה לגבי הפתיחה, גם אפילו בכותרת הראשית שלכם, אתם כאילו אומרים שאתם משתמשים ב-CNN, כן? ואני לא בטוח שזה כאילו משהו שחייב להיות, גם כאילו אתם אומרים, ברגע שיש תמונות, רצינו להשתמש ב-CNN, הפכנו את זה לתמונות, ואז יכלנו להפעיל CNN. זה פשוט ניסוח קצת משונה, כלומר, הבעיה שלנו זה לזהות speech recognition, מותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים, אפילו אמרתם לקראת הסוף שמותר לנו להשתמש ב-raw data, כן? raw data זה אומר שיכול להיות שאני אלך בכלל לכיוונים אחרים לגמרי, אז זאת אומרת ש... כאילו, שוב, הכותרת היא סבבה והפרויקט הוא סבבה, אני רק אומר שזה שאני עכשיו משתמש בדאטה מסוים, זה לא אומר שאני חייב להשתמש ב-CNN'ים, אז משהו, כאילו כשהצגתם את זה ככה, זה הרגיש לי כאילו הצגה משונה. כל הכבוד על ההיכרות עם ה-MFCC, דיברתי על זה עם איתמר לפני שהתחיל המפגש, זה דוגמה יפה לאיך שלפעמים אתה מגיע לעולם תוכן, ווואלה אין לך מושג מאיפה הפיצ'רים האלה הגיעו. כל מיני, זה קורה בהמון עולמות, העולם הזה זה קיצוני, כי ה-MFCC הזה זה באמת, זה כל מיני מקדמים ספקטרליים, שאנחנו לא סגורים על מה בכלל הם אומרים במציאות, אבל וואלה, 150 שנה, מתי פוריה חי, הוא היה עם נפוליון, לפני 210 שנים הוא המציא את זה,
וכאילו, ועדיין עובדים את זה, וזה עובד טוב. אז אפילו אם אנחנו לא 100% מבינים את זה, זה פיצ'רים טובים. אז כל הכבוד שככה נכנסתם לזה. הצגתם את הפרויקט, כאילו זה, הוא עם טרנספר לרנינג, אני לא יודע, אולי זה היה פליטת פה, אני לא יודע, אבל אין פה טרנספר לרנינג. טרנספר לרנינג, בסדר, טרנספר לרנינג זה מצב שבו אנחנו לוקחים רשת מאומנת, ואנחנו משתמשים במשקלים שכבר אומנו בעבר. כאן זה לקחת מחברת של מישהו אחר, זה גם סוג של טרנספר לרנינג, אבל לא, לא של הקורס שלנו, זה סוג אחר. הדבר שבאמת, באמת, באמת היה חסר לי מכל ההצגה המאוד יפה שלכם, זה כשהראיתם את הרשימה של ההיפר פרמטרים שלכם, אז וואי, אני מתתי לדעת מה זה הדברים האלה, אבל השארתם אותי כאילו וחצי תאוותי בידי. מה זה? מה זה השמות המגניבים האלה שרשומים שם? מה הם עושים? זה האוגמנטציה האמיתית. מה זה? אז כאילו, אני לא אחזיר אתכם לשם עכשיו, אבל אני מאוד מאוד סקרן לדעת מה הדברים האלה אומרים. איתמר דיבר על ה-sample rate, ואני דיברתי קצת עם על ה-number of MFCC coefficient. נכון. היו שם עוד כמה, משהו עם high, low, היה שם עוד כמה. ואני אגיד, אני אמשיך את אותה הערה, ואני אגיד ש... ברגע שאתם לא מסבירים מה הדברים האלה עושים, אז הגישה של לבחור אותם בעזרת grid search היא מיד קצת מחתימה את המקצוענות שלכם. כי grid search זה השלב האחרון האחרון שאתה מגיע אליו, כשאתה באמת רוצה לעשות את הפיין טיון הסופי של המודל שלך. אבל אתה לא מתחיל מגריד search על היפר פרמטרים. אלן, אני רואה שאתה זז, אז להתראות. היה נעים. סליחה. אין בעיה, אין בעיה. ביי ביי, בהצלחה בפגישה הבאה. ביי. תודה רבה לכם. והיה לי כיף לעבוד עם איתמר, בחור מאוד מוכשר, אני רוצה לציין את זה. לי גם לי, תודה. יאו, ביי ביי. תודה לאלון גם, סליחה, אני חייב. תודה רבה רבה מכל הלב, תודה. אחלה. אז בגדול, מה שאתה אומר זה שהמשחק בהתחלה צריך להיות הרבה יותר מושכל. נכון, חד משמעית, חד משמעית. זה לא רק צריך להיות ככה, זה גם נראה לא טוב כשזה לא ככה. אז כן, זה דגש נראה לי די חשוב. כן, ה-early, בגרפים שהראית של ההתכנסות, ה-early stopping זעק לשמיים, אז גם אם לא השתמשת, הייתי זורק על זה איזה מילה. שלא רציתי להריץ את זה שוב, אבל אם הייתי מריץ את זה שוב, הייתי שם early stopping, כן, או משהו כזה. טוב, והדבר האחרון שאמרתם לקראת הסוף, שאני גם חושב שהוא מעניין, זה על העניין הזה של שהיו שם שלושה ספיקרים, נגיד לצורך העניין בריטי, אמריקאי וצרפתי, והעליתם את הנקודה עם האמבדינג, ועם האמבדינג של ה... לא אמבדינג, אוגמנטציה של דברים, אז פשוט באופן כללי אני חושב שכאן זה מאוד מאוד שאלה של מה הבעיה העסקית שאנחנו מגדירים. אם הסיטואציה שלנו היא כזאת שאנחנו נדרשים, כלומר הדאטה סט שלנו מורכב מאנשים שאמרו את זה באנגליה, ואני רוצה להצליח לזהות את זה בצרפת, כן? נגיד שזה מצב אחד, אז זה אומר שאני אצטרך בסופו של דבר לבחון את עצמי, כן? על ידי דאטה שלא הכיר צרפתים. ואז זה אומר שבקרוס ולידציה שלי אני אצטרך לבנות את זה בצורה כזו. מהרגע שהגדרתי את זה שגם ככה כל הדאטה שלי הוא בפיילה אחת גדולה, אז אני חושב שהבעיה הזאת היא פחות בעייתית. אבל פשוט צריך להגדיר את זה מראש, זה עניין של החלטה, ואז לפי זה אתה מגדיר מה האתגר, כאילו גם מבחינת איסוף הדאטה, גם מבחינת תיוג הדאטה, גם מבחינת הקרוס ולידציה שעושים, אבל בגדול זו נקודה, טוב שהתייחסתם אליה, נקודה מאוד מאוד חשובה. אני נוהג לשתף, כאילו, באיזשהו כישלון ממש קולוסלי שהיה לי, שהוא קשור בזה. כאשר אתה עושה קרוס ולידיישן, אבל אתה בטעות, גם דיברת על זה קודם באחד הפרויקטים הקודמים, שאתה עושה קרוס ולידיישן, אבל אתה בטעות שם גם בטרן וגם בטסט אובייקטים מאותה קבוצה, אז כן, אז אתה משקר את עצמך, כי אתה חושב שאתה לומד, נגיד, רק על בריטים, ואתה תדע לזהות צרפתים, אבל בפועל אתה שמת בתוך הטרנד שלך גם צרפתים. אז זה קרה לי, כאילו באיזושהי סיטואציה שהייתה לא טובה, אז סתם צריך לשים לב לזה, וזה היה הסיטואציה שבה זה גם קרה, או לא קרה, תלוי איך הגדרנו את הבעיה העסקית.
זהו, ממש ממש עבודה יפה, כל הכבוד.